צעקו, נכון? אז הם סבלו? לא. הגוף סבל, אפילו הם צעקו, אבל הם לא סבלו במודעות. השאלה היא באני. שבן אדם צועק, זה אומר שהאני שלא סובל. אוקיי? עכשיו, השאלה היא... עכשיו, האני שלא סובל, השאלה היא, אבל בתוך האני עצמו, איפה הוא היה יותר? הוא היה יותר בסובל, הוא היה יותר בלא סובל. מבינה מה אני אומר? זאת אומרת, הנושא פשוט, תינוק, שורפים אותו, צועק, אוקיי? עכשיו, השאלה היא, זה התודעה, יש לי שאלה, הוא צועק, צועק. עכשיו, נגיד בן אדם מבוגר, בן 40, שזורקים אותו לאש, הוא גם צועק, נכון? שתיהם סובלים אותו דבר, הם לא סובלים אותו דבר. אז אני מספר לך שאני לא סובל, למה? כי הוא צועק, רק כי כואב לו, אולי. והוא צועק כי הוא מת, כי הוא רוצה לחיות, כי לקחו לו את הרכוש, כי יש מלא. הוא צועק הרבה יותר, יותר מזה. הוא תינוק, זרקו לאש צועק. הוא רואה מבוגר, כבר חודש שנים הוא רוצה שלא יזרקו אותו לאש. הוא כבר מפחד מזה, הוא כבר אומרים לו רק נגן עליך וזה. אז הוא צועק הרבה יותר, כי הוא הרבה יותר לא רוצה את זה. נכון? זאת אומרת, שניהם צועקים. שניהם, והם אפילו צועקים באותו עצמה. הוא לא מבין, זה מבין. אוקיי, גם אם הם צועקים באותה עצמה וגם הם צועקים באותה עצמה. השאלה היא מה עוצמת הכאב הנפשי. זאת השאלה בסוף. השאלה בסוף זה הכאב הנפשי. שהם לא יצאו את זה. שהם לא יצאו את זה. השאלה היא בסוף... תינוק בסגי. השאלה היא בסוף... עכשיו נולד. מה זה משנה? חזרים. הופ, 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 הופ. אז זה כואב לו. אני מסביר אותך. השאלה היא, מה התודעה חובה? צועק לא צועק. את רוצה את זה? זה טוב. אני רוצה את זה. את יודעת מאיפה את יודעת שתודעה לא רוצה את זה? כי אם הוא מגיב בבאת, הוא מגיב ב... אז מה? למה לא יכול להיות שהוא גם יבקה וגם ירצה את זה? אבל זה תינוק. תינוק בוכה שהוא רוצה חלב. אוקיי, אז מה? אז לא יכול להיות שהוא רוצה את זה? אז גם לא יכול להיות שהוא... אז אולי... זה אותנטי, כאילו לא משהו יבקה סתם, כי הוא נהנה מזה, הוא אותנטי. לא, הוא רובוט. אני אענה לך, יכול להיות שהוא לא רוצה את זה, ולא לא רוצה את זה, והוא צועק, בלי לדעת למה, גם זה יכול להיות, יכול להיות שהוא צועק, והוא לא יודע למה הוא צועק. גם יכול להיות. אם עוד את אומרת, למה שהוא יוצא את זה? מה, הוא כבר היה פה בהרצאה ושמע שהוא יכול לרצות את זה? נכון, אבל... אין לו גם קונות, אין לו שום... נכון, אבל גם אין לו סיבה להתנגד לזה, זה כואב, הוא צועק. אומרים לו, אתה רוצה את זה? מה זה רוצה את זה? לא יודע, אין לי עד אף פעם. הוא גם לא מבדיל לי שאני מבדל מהרוע. אבל הוא גם לא סובל, אז ברמה הנפשית הוא גם לא סובל. אז למה הוא צועק? כי זה עניין, זה כמו שזה, כמו עכשיו אני לוקח את הגפרור ואני שובר. הוא עושה רעש, שובר זה. עכשיו אני אקח נייר ואני אסרוף אותו, יעשה רעש. הנייר, למה צועק הנייר? זה מבחינה פיזיקלית, זה ככה זה עובד. עכשיו קחי פטיש, תפקי על השולחן, יצרק על השולחן. זה רעש, יצרק יותר חזק מהתינוק. אם תקחי מסור על השולחן, יהיה יותר חזק מהתינוק. יש לו קשר צמא על הבטן, מי צועק. מה? יש לו קשר צמא על הבטן. יש הכל, נכון, לא, אני אומר, אבל אפילו מבחינה פיזיקלית, באינסטינקט הטבעי, את לוקחת צועקת, למה צועקת? זה, למה היא צועקת? זאת אומרת, לא, אבל היא לא יודעת שהיא צועקת, נכון? אז אולי גם הוא לא יודע שהוא צועק. איך אתה יכול לדעת? אני לא יודע, אתה יודע? לא, אבל הוא לא יודע. לא יודע, לא יודע. אני רק בא להגיד, השאלה היא, זה מחויב שאם אתה מודע לעצמך, שיהיה לך טוב ורע. אבל זה לא מחויב שתהיה מודע לעצמך. זה כמו אותו דבר, זה כמו שאם תיתן לתינוק... אתה לא צריך לתת לתינוק שמנת חמוצה, כדי שהוא אחר כך יאהב גלידה. הוא ישר יאהב את הגלידה. איפה אתה יודע? שקר. הנה שיקרת. באמת? אם מגיל אפס תרגילי אותו לחמוצה, הוא לא אוהב את החמוצה. ואם אני טועה, אז אני טועה. אבל זה לא משנה. השאלה היא בתודעה. התודעה בסוף רוצה את זה או לא רוצה את זה? תודעה זה לא משהו ניטרלי? משהו ניטרלי, נכון? כאילו, ילד בן אפס, תכניס אותו לאש, הוא יצרח, בסדר? אבל עדיין, השאלה איך הוא חווה את זה, מה הוא יודע על זה, כמה הוא חושב שזה גרוע, גם ילד שנולד צורח, שהוא נולד, אז מה זה אומר שהוא רוצה למות מיד? אני כבר צרח, איך שהוא נולד הוא התחיל לצרוח. הוא לא רוצה את ה... הוא רוצה להריץ לו, הוא רוצה... זאת אומרת, שהוא לא סגור על עצמו, שהוא עומד, הוא צורח. שהוא נולד הוא צורח, באמצע הוא גם צורח. אומרים לו אתה הולך למות הוא צורח, אומרים לו הולך להתוולד חלק הוא צורח. לא משנה מה הוא צורח. כנראה שגם לפני שהוא נכנס הוא גם צרח.
הוא חושב שהוא מת מהמקום האחר, הוא תמיד צורח ממשהו. כתוב בן אדם בולבל. תקשיב, בוא נחזור להתחלה, אוקיי? במשיטות, מי שבסוף סובל, זה החלק המודע שבך. אתה יכול להגיד שזה פיזיקלי, אבל בתוך הפיזיקלי מי שסובל זה החלק המודע, בסדר? עכשיו נגיד אם ישרפו את השערה, את לא תסבלי. ככל שזה יותר קרוב למודעות שלך, את תסבלי יותר, בסדר? עכשיו, אם את מודעת לעצמך, אז יש לך רצון כלשהו, אז יש לך טוב ורע. ככל שאת יודעת יותר דברים, יש לך יותר ידיעה לעולם, את יותר בשיפוטיות, יש לך יותר טוב ורע, יש יותר סבל והנאה. ככל שאת יודעת פחות דברים, יש לך פחות שיפוטיות, יש פחות סבל והנאה. אבל עובדה, התינוק לא יודע כלום. לא, זה לא קשור לצורך, אני מסביר לך. הוא עדיין רוצה להרגיש טוב. קודם כל, איך החלטת שלו. קודם כל, איך החלטת שהוא לא יודע כלום. את זכרת את עצמך? לא, לא, אתה לא רע, זה לא משנה. מה? כאילו, סוג של תפולות. הוא גם כשהוא נולד, הוא נתענן. לא, לא, רגע, סטופ. מי אמר לך שהוא נולד לוח חלק? אולי לא. איך נקט לזה? איך נמדו אותך? מי אמר לך את זה? אני אומר לך שתינוק נולד שהוא לא לוח חלק. אני יודעת שלא, אבל ברמה של... לוח חלק, אתה לוח, תקשיבי, אתה לוח, תקשיבי, בן אדם הוא כמו לוח חלק, רק בשנייה הראשונה שהתודעה שלו נוצרה. שנייה אחרי שהתודעה שלו נוצרה, כשהוא, יש לו טיפה זיכרון, מודעות, הוא כבר לא לוח חלק. כזו שלו, אני לא, אני כן, אני לא רוצה לראות את זה. אין לוח חלק. אין לוח חלק. כיוון שאתה נולד לעולם הזה, בסדר? נו. אז... כאילו ברמה הפיזיקלית, ברמה... כן, יש לו כבר רצונות, יש לו כבר צרכים, יש לו כבר מטרות, יש לו כבר... יש לו רפלקס. יש לו, יש לו, יש לו, הוא לא יודע כלום, הוא לא יודע כלום, הוא יודע. הוא יודע פחות, אבל... השאלה אם זה הוא יודע, או שזה המנגנון יודע. אם זה המנגנון, אז הוא רובוט. אם זה... בגלל מסוימת, כן, יש אינסטינקטים שאתה רובוט. אז גם אתה, בסדר, נכון, ובשלב כלשהו, תראה, אם הוא היה רק רובוט, הוא לא היה הופך להיות בן אדם פתאום. תבין, זה כאילו הוא היה בן אדם במינון יותר נמוך ורובוט במינון יותר גבוה, ועכשיו זה התחרף. השאלה אם עכשיו הבאנו, לקחנו דוגמה עכבר, חולדה, ממבה, לא יודע מה. מה? דמי נצרף. מביאים בסוף, נכון, רגע. אבל זה עוד יותר מוכיח. אם ניקח שיח, גם השיח יצעק. אז זה עוד יותר מוכיח שהדיפול זה להרגיש טוב, זה הרצון להרגיש טוב. תקשיבי, רצון פירושו להרגיש טוב. אני מסכים איתך, הדיפול זה רצון להרגיש טוב, הנה מסכים איתך. אבל זה לא מוכרח שיהיה לך בכלל רצון. אם יש לך רצון, מוכרח שתרצה להרגיש טוב, אני מוכן לקבל את זה. אבל לא מוכרח שיהיה לך רצון. לא מוכרח שיהיה לך רצון? אתם בזלת ההבדל? כן, הבנתי. אם כבר יש לך רצון, אז מוכרח שתרצה להרגיש טוב, אבל לא מוכרח שיהיה לך רצון, יכול להיות שיהיה לך רצון. עכשיו, איך עושים שלא יהיה לך רצון? אם חוקרים כל דבר, למה אני רוצה אותו? בסוף אין לך רצון. הבנת? מה הבנת? מה שאלת ומה הייתה התשובה? שאלתי האם הרצון להרגיש טוב מחויב או אפשרי, אני יודע, לא הבנתי אם זה מחויב או אפשרי. אוקיי. והתשובה שאלית זה שאם יש רצון, אז מחויב שנרצה להרגיש טוב.